לאמן יש את היכולות, שזה סוגריים טכניקה סלאש פוטנציאל. האם הוא בורא כבמעשה בראשית? אני אומר, מכיוון שהאדם אינו שווה ביכולתו למעשה בריאה של בורא עולם, יוצא שיצירת אומנות היא בריאה, אך עדיין מתחת למעשה בריאה של מעשה בראשית. מה שאומר שאנחנו לא מבינים את המשמעות של המילה בראשית ומעשה בראשית, ורק אומן יכול להבין את זה, מכיוון שביכולתו, עוד פעם בסוגריים, טכניקה סלאש פוטנציאל, הוא בורא סלאש יוצר משהו שאדם רגיל אינו יכול, והוא עצמו חווה חוויה אדירה שרק הוא ושכמותו יכולים להבין ולהתחבר אליה, ועדיין היוצר, האומן המאמין, יכול להבין גדלותו של בורא בראשית ולהבין שהוא לא מבין את מעשה בראשית ואת מה שמעל היצירה האנושית. אני רמב"מיסט, כאילו אני הולך לפי שיטת הרמב"ם, דוגל ברמב"ם, לומד את הרמב"ם, מאמין באמונה של הרמב"ם, בדרך של הרמב"ם, שהוא מאוד straightforward, almost הייתי אומר, חושב בצורה אנליטית, ליטאית, לעומת החסידות שמייצגת את רבי נחמן. אז זה שתי ניגודים בעולם היהדות במידה מסוימת. ועדיין רבי נחמן הוא יוצר, רבי נחמן יוצר. לעומת איך שאני רואה את הרמב״ם, שזה קווים מדויקים, קווים ישרים, כל הקווים הישרים האלה, כל ה... השחור לבן, אנליטי, טק, טק, טק. אפילו המשחק הזה שהוא יש בו צבע של שבירה, עדיין השחור לבן הזה שמביא את הכאוס מול סדר. ולעומת סמי החורנית, החדש? החדש זה... החדש זה... מאוד נחמני. שמימיות, אתה פה בחלל, זה שמימיות, זה שמימי לחלוטין. במשך הרבה שנים הכל נאגר, המושן, זה הכל נאגר אצלי, ואז כשהתחלתי לצייר זה כאילו תמיד היה שם וזה התפרץ, ובאמת התחלתי מהסוף. סקצ'ים תמיד הייתי עושה, אני הייתי יושב בישיבות ואני עושה סקצ'ים, כל היומנים שלי, כל הזה שלי תמיד מלאים מלאים בסקצ'ים. למשל כזה דבר שהולך איתי כבר הרבה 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 זמן, ובעצם בכל מקום שאני יושב, אז למשל בפתקיות שלי, של נוט, של... דברים כאלה, שאחרי זה הם נהפכים להיות ציורים גדולים, או במסעדות, אני יושב אז על נפקינס, אני עושה לי דרואינג, זה... אני יושב בקונצרט, אז אני מצייר לי הפיאנו והצ'לו וה... סקצ'ים של דברים כאלה, כן? ואז חוזר הביתה ועושה איתה משהו, או זה נשאר לך בראש? ואז זה לעשות עם זה משהו לא תמיד מיד, אבל זה נשאר בראש, זה משהו שכשאתה מצלם את זה, זה נשאר, זה לא הולך לשום מקום. ורק כשאתה מוציא את הקנבס, בגלל זה רוב העבודות, זה באמת נובע ממקום של התפרצות. לפעמים אני עוצם את העיניים ואני עומד מול הקנבס ואני מדיטט about it, מסתכל על זה, מסתכל, מסתכל, וזה פשוט יוצא, אני לא חושב יותר מדי, היד כבר עובדת. זה ארבעת ילדיי, אז ציירתי פה את הארבעת ילדים שלי, קוראים לתמונה הזאת מי שתילים, ככה באנגלית קראתי לזה מי שתילים, it's my plants. ציירתי ארבע שתילים לפי הגבהים של הראשים של הילדים, ואיבדתי עוד פעם, איבדתי את מה שאני מרגיש כלפיהם בצורה של צבע, קומפוזיציה וסימבוליקה, בלי להיכנס לפרטים של לצייר את האף ואת העיניים שלהם. דיקונינג אמר, יש לו ציטוט שהוא אומר, בעולם של היום לנסות לצייר אף או עין של בן אדם, it's absurd. היום עם כל הדיג'יטל גורו כתב את זה ב-1950s, שעדיין עוד לא בלחיצת כפתור עשו פוטושאפ, אבל הוא אמר, זה אבסורד, זה משהו שזה לא נתפס, זה אלא בגלל זה הוא היה אמן אבסטרקט פיור, שאתה לומד ממנו המון. אז זה מה שאני עושה פה, אז שוב, אני מביא פה
בשמיים צבעי שמיים, באדמה צבעי אדמה, באמצע כל מה שקורה, ואני גומר את הדבר הזה ואני מתחיל עם שפחתלים לזוז מימין לשמאל, כי זה שערה, יש פה ארבעת ילדים, לגדל אותם זה שערת נפש, הם זזים כל הזמן, הם גודלים, יש דינמיקה, אתה גודל, אתה צומח, אנחנו מתערבבים אחד בשני, אז אין פה הפרדה, אני לא מפריד אותם ומעמיד אותם אחד מול השני לבד, אני שם אותם ביחד. וזאת היא התחושה שלי, אז עכשיו אדם יכול להסתכל על זה ולקחת את זה איך שהוא רוצה. הפידבק של איך שהגעתי לארץ אמרו לי, תשמע, העבודות שלך הן כהות מדי, והישראלים קשה להם עם הכהות הזאת, וצריך יותר צבע, ויותר happy, ומישהו בא, ומישהו שמתעסק הרבה עם קדישמן וטייכמן, וזה בא והתרשם מהעבודות שלי, ואמר לי, תראה, אבל אתה כל כך, זה קו כל כך אמריקאי, ו... תרגיש קצת יותר לייט, תפתח את החלון, תנשום את האווירה הישראלית, תיתן אוויר לקנבס, תהיה יותר קליל, אתה ככה כבד כזה וזה. אז ניסיתי לעשות משהו שלקחת את הטיפס האלה ולהגיד, אולי אני, בוא נראה איך אני מדיטייט על המקום ומקבל את האור של המקום ולא הצלחתי. ניסיתי לכפות על עצמי משהו שלא הצלחתי, ומצאתי את עצמי מבזבז ימים שלמים לצייר דברים שגומר את הציור, אבל אני לא עושה לי את זה, זה לא, המשפט הוא לא גמור, זה לא טוב, זה לא חזק, זה לא, אין פה סטייטמנט, אין פה משהו שאני אסתכל עליו ואני אומר, וואו, עשיתי משהו פה, ויצא מצב שחזרתי על כל הציורים, זאת אומרת, מחקתי הכל והתחלתי הכל מחדש. עכשיו שאני יותר קומפטבול עם החדר, יותר קומפטבול עם עצמי, עם התאורה, עם החזרה לאיפה שממנו יצאתי, שבעצם שנים ציירתי ואמרתי, I don't care מה אנשים חושבים, כאילו, תאהב את זה, לא תאהב את זה, אל תתחבר לזה, מבחינתי אל תתחבר, זה שלי, לא... אז כשחזרתי לעצמי, לסטייטמנט הזה, ולהגיד, היי, אני בטוח במה שאני עושה, זה טוב לי מה שאני עושה, ויש את האנשים שהתחברו לקהות הזאת, לדיפ הזה, כי אני מביע פה משהו דיפ כנראה, והדיפ הזה צריך לצאת החוצה, וזה מה שיהיה. אז חזרתי לסורי, ואני היום מאוד מבסוט עם מה שאני עושה, זה... חזרתי לעשות עבודות יפות שיש בהן עומק, שאני יכול לישון טוב איתם בלילה. לא, מודיעין... אני עדיין לא מחובר למודיעין, אז אני לא... אני אפילו לא מחובר בכלל עדיין ל... נקרא ל... סין של... ארץ ישראל סין, כן? אני עדיין לא מחובר.